לא יודעת, אבל אם ידעו בעוד 5 דקות, אני מתקשרת להורים שלי שיבואו לאסוף אותי. היי, רוצה לבוא אליי? יש לי רעיון ממש טוב, בוא אחריי. אבל לאן? מה אתה כבר מתכנן? תוכח. מה גילות? יום ירד, זה עוד הרעיון שבוע. אם נסתבר בגללך, זה רק הזמנך. לא בא לי להסתבר לך. יש פה שוקולד, רוצה? נראה לך? בא לי, אבל אני לא רוצה להסתבר. טוב, חבל. ינאי, תפסיק לחטא. זה יסתבך אותנו. טוב, אני לא רוצה להסתבך בו. גם אני לא, ביי. מה זה? נראה לך? מה, אתה מחפש לעצמך צרות? אם הרואה תגלה, אתה מת. היי חמודים, ממש סליחה על האיחור, ממש מצטערת. תודה שחיכיתם בעצם סבלניים. בואו, שב החמוד, אנחנו נתחיל בשיעור. רוצאתם כבר, אני מבקשת להוציא את המחברות. תוריד את הרגל בבקשה. יופי, מצוין. כן. נדבר לי שראיתי שם משהו. כן, מה זה? טוב, מצאתי משהו ממש מעניין. כאילו, הוא מגנט אותי אליו. איפה הבאת את הדבר הזה? זוכרים את החוג לגו שהיה לפני שבועיים? כן, ושיעל נכנסה ממש לחוצה כאילו. שעשינו כל מיני דברים מרוב שעמום. אז ניגשתי לארון של אבי ופתחתי אותו. לא פחדת שמישהו יתפוס אותך? וואי, תביא את זה, זה מגניב רצח. כן. זה סמל בית ספר שלנו? כן, כן. מהרגע שמצאתי את זה, כל הזמן הוא העסיק אותי. אולי יש שם איזה שם של מי שהיומן הזה שם? זהו זה, שלא מצאתי. זה כמו עבודת ברשות. כן, נכון חבר'ה, נעזור לך. ברור, בטח. חבר'ה, אתם אדירים. תראה. אולי אריאלה יודעת. אריאלה? איך בכלל נגיע לאריאלה עכשיו? אריאלה זה רעיון מצוין. נתקשר אליה. אבל אולי אפשר קודם לדבר עם מורים שעובדים כאן עדיין. כן, כמו ולרי. ולרי. כן, ולרי. ולרי, בואי נלך. פגשת את הסמל פעם ראשונה? פעם ראשונה? אז אנחנו עבדנו, למדנו בבית ספר ועבדתי כמובן באדר, ושם בעוד שנה, שנתיים ראיתי על המעטפה ועל המסמכים את הסמל, אבל לא שאלתי את לא מנהלת, הייתה לנו אריאלה, ולא שאלתי את המורים מה הסמל הזה. אתם יודעים, גם בלר הזכיר את אריאלה, אולי ננסה להתקשר אליה. אבל מאיפה נשיג את המספר שלה? לא, גם יש בנייד שלה את המספרים של כולם. שלום אריאלה, אנחנו הזמנו אותך לפה כי מצאנו כל מיני דברים מוזרים בבית ספר הזה, ורצינו לשאול אותך על ההיסטוריה של בית ספר והסמל. איזה כיף. קודם כל, תודה שהזמנתם אותי. אני מאוד מאוד שמחה. לפני 45 שנים, ההורים הלכו למשרד החינוך וישבו כנראה אצל אולי אפילו שר החינוך ושכנעו אותו שהם רוצים להקים בית ספר שהתפיסה שלו תהיה שהילדים יבינו שללמוד זה הדבר הכי כיף בעולם, כל ללמידה, ללמוד לרכוב על אופניים, ללמוד להתנהג בנימוס, ללמוד חשבון. משרד החינוך הסכים, והם החליטו לקרוא לזה בית הספר הפתוח, כי יש פה המון פתיחות, יש פה המון, פותחים דלת למחשבה, ואנחנו מתפתחים. את יודעת מי יצר את הסמל? אותה קבוצת הורים, עוד לפני שאני הגעתי, החליטה שציפורים מתאימים למילים החופש ללמוד. למה? אני רוצה שאנחנו יחד ננסה להבין. החופש ללמוד זה כאילו אנחנו לומדים, אבל לא בצורה קשה, כאילו יש חופש לתלמידים ואפשר, לא שאפשר לעשות מה שבא לנו, אבל זה צורה אחרת של למידה. דווקא בחופש שלי, הכיף שלי, שאני יכולה להפעיל את שיקול הדעת. ינאי,
היונים בסבל הן לא עומדות, הן מתאוששות. איזה יופי. מה אומר בעצם ידיי? למה בחרנו בעל חיים שהוא אף ולא דומם? יכולנו לבחור גם סמל נורא, פסל נורא יפה. כי הוא כל הזמן בתנועה. כי החופש, הלמידה שלנו היא כל הזמן בתנועה, היא משתנה. היא לפעמים רחבה ולפעמים פחות, לפעמים בנושא כזה, לפעמים לא מצליחים. זה הכל בתנועה. מבחינתי זאת ציפור, זה בעל חיים שהוא בעצם מייצג איזשהו כל הזמן לעוף, להגיע למשהו. כל הזמן המוח צריך לחשוב, תנו למוח לעוף, עם מחשבות, עם רעיונות. יש תנועה אחת בסמל שבצבע שונה? כן. אבל היא עדיין משתלבת. נכון. אני חושבת שבגלל זה דווקא. יפה, למה את חושבת שציוץ החליטו כך? כי פעם מישהו שונה, הוא עדיין בחברה. יפה נורא מה שאמרת, שבעצם לכולם מותר להיות בקבוצה הזו. לא משנה אם אתה גבוה, נמוך, שמן, רזה, יודע יותר טוב ספורט או חשבון, או לרקוד או תפירה, לא משנה מה. מותר לכולם להיות. כן, אגב. מי תביא סמלים? סבתא שלי סיפרה לי שהיא הייתה באותו היום שבחרו את הסמל. באמת? אז אולי תמליצי לאבי גם להזמין את סבתא לפגישה שהיא תדבר על זה, נהדר. בעצם את אומרת על סמל שההורים המציאו אותו ולא המורים. זו שאלה ממש נפלאה שאת שואלת. האם המורים המציאו והחליטו על הסמל או ההורים? אני מניחה שעשו את זה יחד, כי התפיסה של בית הספר אומרת שכולנו יחד, הורים, ילדים, ואני בטוחה שגם היו תלמידים שם, ומורים. והייתה קבוצה שכנראה החליטה איזה סמל ליצור. ילדים שלי, לי היה נורא נורא כיף להיות איתכם. תודה שהזמנתם אותי, וגם אני מקווה שתמשיכו ככה, כמו שאמר ינאי, לעוף עם המחשבות. של החופש ללמוד, של עכשיו תראו כמה זה גאווה ללבוש חולצה עם עם הסמל הזה שהוא כל כך מכיל הרבה דברים. ינאי, תקשיב, סבתא שלי דיברה עם חברה שלה, היא מכירה מישהי, שהייתה בוועד הורים ויודעת המון על בית ספר. קוראים לה ראלה, הנה תראה, זה המספר שלה. יופי, אפשר להזמין אותה. רעיון טוב. בוקר טוב. כבר שמעתם שמי הראלה, ונעניתי לבקשתה של אגם לעקוב אחרי הרעיון של סמל לבית הספר הפתוח. אני הייתי בוועד ההורים, גם אמא וגם בוועד ההורים, בבית הספר הפתוח כשהוא עוד היה בהדר. זה היה לפני כ-32 שנה, שהמנהלת היה ג'ודי היל. הבאתי איתי כאן קלסר שבו שמרתי חומרים שונים שקשורים לבית הספר. זה התחיל בחורשה בשנת 1971. ממנה עבר בית הספר לבניין אוניברסיטת חיפה, ירד להדר וחזר למעונות הסטודנטים של האוניברסיטה. בקיץ 1980 הגיעה ההנחתה, פיזור וסוף לחגיגה. לא כאלה ההורים את הכפפה ימהרו להרים. בלחץ הזמן שבמהירות עץ לא עץ, פנו הם לבגץ, לבית הדין הגבוה לצדק של מדינת ישראל. הקרבות שהתחוללו היו עזים, יהיה או לא יהיה בית ספר פתוח. מחד ההורים ומנגד משרד החינוך, עיריית חיפה והאוניברסיטה. המעטים בגבורתם מול הענקים. סוף סוף הגיעו תוצאות הקרב, ניצחון. יקום ויהיה בית ספר פתוח בחיפה. הלימודים החלו, ימים קשים ללא כיסאות ושולחנות, אך לא אלו יכניעו את המנהלת וצוות מורותיה הנאמן. אלה עם התלמידים
יושבים על מרצפות החדרים, ומאז יצא מתוק. הלימודים הסדירים קולחים ונעימים. לא היה ריאות, לא היה שום כלום. פשוט ישבו במסדרונות האוניברסיטה, ובחורשה, כפי ששמעתם מקודם. בהקשנות רבה, יקום ויהיה. יש כאן תמונה מתוך כתבה בעיתון מקומי. רואים את אבא של אגם ואת הבן שלי, שהם היו באותה כיתה. אתם יכולים לראות, אבל גם אגם שתראה. בדיוק. כן. מי זה? זה בדיוק. אבא שלי. זה וזה הבן שלי, וזאת ג'ודי המנהלת. ועוד שני ילדים. אישו. אני אעשה את הגיע הרעיון של לעשות סגל. לאורך השנים, כל הזמן עליי הרעיון, האם צריך סמל, לא צריך סמל, מה המשמעות של סמל. זה היה בעצם צורך מצד המורים. והגעתי למורה שהייתה באותה תקופה, והיא הרתה לי את הספר שממנו הם לקחו את הרעיון של החופש ללמוד. זה הספר המקורי, חבריה, שממנו הם הוציאו, ואפילו הספר נקרא המשמעות של חייך, של דוקטור פברי. כשהם יצאו מהישיבה, אז אחד המורים הצביע על אחד ההדפסים ואמר, או, הנה זה רעיון, ציפור. אז למה שלוש ציפורים? הרעיון של שלוש ציפורים הוא שזה מסמל את את אוכלוסיית בית הספר, שאלה הם תלמידים, מורים והורים.